חשוב לנו בראש הדברים שיהיה ברור לכל אחד בבית מדרש הזה, שבבית מדרש הזה בכבוד, באהבה, בראש ובראשונה זה לתורה, לומדי תורה, וזה הכוח המרכזי, וזה הכוח המחיה. אם לא בריתי יומם ולילה, אז חוקות שמיים וארץ לא שמתי, הכל לא מתחיל. זה הבסיס להתגדל אישית, ציבורית, לגדל ציבור של אברכים, ציבור של לומדי תורה, ציבור של אנשים שיודעים המון. זה אתגר, זו המשימה, וכל דיבורים שנשמע במשך השעות הבאות ובחודשים הבאים, שמעודדים אנשים שהתכוונו להתחיל לימוד הנדסה, לימוד באוניברסיטה, ורוצים לשלב את זה, שאנחנו נעודד שהם ימשיכו ללמוד כמה שנים פה וישלבו את זה, זה לא חלילה להפוך את מלאכתנו עיקר ותורתנו תפל, וזה שכל בחור בשיעור א', בשיעור ב', בשיעור ד', בשיעור ה', יחלום על גדלות פשס, גדלות בתורה, לגמור מסכתות, להיות אנשים עוצמתיים עם דעה תורנית, דעה אמונית, ולבנות את עצמם במידות, ולדחוק, להדחיק את השאלות מה יהיה, מה אני אעבוד, מה המקצוע, כל דבר יש את הזמן שלו. אין תחליף לתום שיש בחור ישיבה שכל המשפחה שואלת מה תעשה, לא יודע, כאילו, אני מספר, לי היה קרוב משפחה מיליונר, חצי לוס אנג'לס שלו, ממש, הוא היה בראש העולם, הסתובב עם מלאכים, ממש, עם אנשים בממשל האמריקאי, ותורם ענק, אני מספר שהוא תרם איזשהו 50,000 דולר לישיבת ליקווד בלוס אנג'לס. ואז היינו קצת שם בקיץ, ואמר, אתה קרוב שזה? אחרי זה הוא ירד מנכסיו לגמרי לגמרי, הדבר היחידי שנשאר זה 50,000 שהוא תרם לשם. זה שהוא תפס אותי באיזשהו, כשהוא היה בראש העולם, וגביר גביר, והוא אמר, מה תעשה? מה אתה לומד, לומד. ובסוף אף אחד לא יודע שממש הוא ירד מנכסיו לגמרי, ואף אחד לא יכול לצפות מה, זה לא הזמן לדון בדברים האלה, עכשיו זה הזמן של בניין מידות, בניין תורה, ודווקא מתוך כך אנחנו נציע לבחורים שבין כה בשיעורי היו יוצאים מהישיבה, שישאר עוד כמה שנים לבנות זן חדש של תלמיד חכם שהוא מהנדס, שאדם שבמקום שיצא לאוניברסיטה חלילה, לא חלילה שיצא לאוניברסיטה, הבנתי, במקום שיצא לאוניברסיטה יהיה מצב שכמו שדיברו, לא נודע כי באו אל קרבנה, לא ניכר שהוא הסדרניק, הוא סטודנט, היה פעם, כמו שפעם למדתי בחדר, היום אני משהו חדש, אני סטודנט, על מנת שזה לא יהיה, שיהיה מציאות שאדם יהיה בן תורה, שאדם יהיה תלמיד חכם שבאותו זמן יש לו מקצוע, ובאותו זמן קריירה, ובאותו זמן שהוא משתלם ומכין את עצמו כמו שצריך במקצוע, באותו זמן בונה את עצמו כתלמיד חכם ענק. חושב שזה חשוב מאוד בבית מדרש הזה להתייחס קצת לדברי הרב עובדיה יוסף אמונית, ולחשוב גם בכל הרמות קושיה איך הוא, כך הוא באמת חושב על הציבור שלנו ואיך היחס שלנו צריך להיות אליו, ואני חושב שזו הזדמנות מצוינת לבסס כמה נכסי צון ברזל בהשקפה של כל הישיבות הציוניות וכל תלמידי הרב קוק, והזדמנות מצוינת לדבר לפני בחירות על כמה כוחות שיש בעם,
והתפקיד שלנו ואיך בוחרים, לאיזה כוח אני שם את הכוח שלי ולאיזה כוח אני משתייך. הקטע שהרב קוק שנוגע בדבר הזה זה קטע בורות התחייה, שהוא אומר כך: שלושה כוחות מתאבקים כעת במחנן, המלחמה ביניהם ניכרת היא ביותר בארץ ישראל. בארץ הכל בא, הכל מתחדד, מכיוון שפה זה מעשי, פה זה שאלה גם של כוח, גם של איך עושים בפועל, זה לא תיאוריה. אבל פעולתם היא פעולה נמשכת מחיי האומה בכלל, שורשים קבועים בתוך ההכרה החודרת במרחבי רוח האדם. ומללים נהיה עם את שלושת הכוחות הללו, שמוכרחים לאחד, לסייע כל אחד את חברו לשכללו, שיבצר כל אחד מהם את הקיצוניות שחברו יכול להביא בצורה מקולקלת, כשלא יסויג דרכו, נניח בפיזורם, במרידתם, בהיחלקם, כל אחד במחנה מיוחד, העומדת כצער למחנה השני, הקודש, האומה, אנושיות. הקטע הזה אנחנו צריכים לייחס למפלגות ממש מהשמאל הקיצוני, שמדברים על חופש ועל זכויות אדם ועל זכויות בעלי חיים. תמיד היחס צריך להיות מתוך הקטע הזה. מה כותב הרב קוק? דברים פשוטים. יש שלושה כוחות, יש אורתודוקסית, וזה נושא דגל הקודש, טוענת באומץ, קנאות, בקנאה, במרירות, בעד התורה והמצווה, האמונה וכל קודש. השנייה היא הלאומיות החדשה, הלוחמת בעד כל דבר שהנטייה הלאומית שואפת אליו, שכוללת בקרבה הרבה מהטבעיות התורה של נטיית האומה, חפצה לחדש את חיי הלאומיים, אחרי שהיו זמן רב הלאומיים בקרבה, בתגרת ידה של הגלות המרה, והרבה ממה שהיא חפצה להכיר את טובה, באותה מידה שהיא מכרת שהיא טובה ונאותה גם לה. השלישית היא הליברלית. כשאתה שומע אנשים שמדברים על דברים שצלם אלוקים, שבעלי חיים, וזה כל כך דוחה אותך, מה זה מה שמנה אותך עכשיו? זכויות בעלי חיים. מה שדוחה אותך זה זכויות של גויים. איפה הרגש, איפה הקנאות ללאומיות, לקודש? רב קוק כאן מבסס דברים שהם פשוט הבסיס. באופן אישית, הקטע הזה היה נר לכל היחס לציבור החרדי, לסתירה הגדולה שאנחנו חיים את זה יום יום. אדם יושב, לומד קצת רבי חולמן וסרמן, ואת הרבי חולמן הזה הוא יודע מה הוא כתב עלינו, על הציונות, וזה לא בגלל שהכילו אותו ולא אמרו לו, הוא חשב אחרת. היה ויכוח עצום בעולם התורה, היו כאלה שאמרו שהוויכוח הזה הוכרע כבר. הרב חרל"פ אמר שהיו כאלה שאומרים שהיום רק מסתכלים ורואים את מה שהציונות עשתה, אז זה ברור שניצחנו. יש כאלה שאומרים שלא, לא משנה, זה ויכוח, וזה לא סותר, כמו שלומדים את דברי בית שמאי, למרות שלא פוסקים כמוהו, לומדים ואוהבים את התורה הגדולה של הרב עובדיה, וחיים עם הסתירה הזאת, שהוא חושב שאנחנו טועים, ולנו יש דרך, ולנו יש כוח, ואת הכוח הזה, אנחנו יודעים שעם הכוח הזה אנחנו תורמים המון דברים חיוביים. אנחנו לא נדבר לרגע נגד, כי זה בדיוק ההפך מהקטע הזה, אבל יש, מישהו סיפר שיש לו שני קרובי משפחה, שהלכו למוסדות של ש"ס, וחילונים גמורים כפרו, כי זה לא התאים להם. סימן, פשוט ראיה קטנה, שזה לא מתאים לכל אחד, חייבים גם את הכוח שלנו. זה לא איזשהו, זה לא איזשהו חידוש גדול להבין שעם ישראל מורכב מהרבה כוחות, וכל אחד צריך, וכאן יש את הרב קוק משפט, שהוא כל כך פשוט, שאני חושב שאם היה מגיע בחור מישיבת פונוביץ' אליי, לא הגיע, אחד דווקא התקרב לזה בחור, חרדי הגיע לפה, והוא אמר, שמה, הוא אוהב את הציבור הזה, הוא אוהב את ההסדרניקים, הוא רוצה, בחור משיבת מיר, הוא כל כך רוצה להתגייס, אבל אם הוא יתגייס, הוא יודע שאבא הוא בחור, יש עוד 11 ילדים, זה ירוס לכולם את השידוחים, אבא שלו יושב עליו שבעה, ואין לו את הלב לעשות את זה לאביו. מה הוא צריך לעשות? גם בלי השבעה, אני חושב שהוא לא צריך להתגייס, אני חושב שהוא צריך להיות ציוני בלב,
אני חושב שהוא לא צריך למרוד בכל רבותיו. הרב קוק אומר את הדבר הזה כאן בצורה מאוד מאוד ברורה, ואני חושב מאוד נכונה. הוא אומר כך, כשנסתכל בשכל טוב ותסיסות שאנו סובלים מהם כל כך בדורנו, נדע שיש דרך אחד לפנינו, שכל אחד בין יחיד בין קיבוץ ישים לליבו את המוסר הזה, ויחד עם ההגנה כל אחד קרוא להגן על אותו כוח מיוחד שמקושר אליו. אנחנו קשורים לכוח שאין מה להתבייש מזה, כוח עצום של תורה, ציונות, תורה גדולה, ציונות גדולה, מעורבות גדולה, קירוב, כוח עצום. למה אנחנו מקושרים? אז חלק זה על פי טבע נפשנו, חלק הם באמת מקושרים, הם באמת, אם ישים אותם בחרדי, יהיה מחנק, הם פשוט לא מסוגלים, הם חייבים את הפתיחות, חייבים את המעורבות, חייבים את הביחד, ואם הם ינסו לשתול אותם במקום אחר, זה פשוט כנטע זר והכל ייקווה, אבל חלק על פי הרגלו וחינוכו, כך הוא שמע, כך הוא חונך, כך הוא גדל. הקדוש ברוך הוא שתל אותי פה, אז אני יכול, יש לי אפשרות לפרוש מן הציבור וללכת למחוזות אחרים, או שאני אדע איך להשתמש בכוחות שהם מוצאים להם מקלטם באנשים אחרים, פציעות אחרות, אני אדע לאהוב. אני יכול להעיד שאני, כשאני אסתכל על פונוביץ' אני אוהב, כשאני אסתכל על הרב עובדיה ומשפחתו, אני מלא אהבה, תופעת טבע, שבן אחרי בן, גדול בתורה ונעימות, יש שם משהו כל כך מיוחד וכל כך נעים. ובסיעות אחרות, למען ישלים את עצמו ואת סיעתו, ואני אמור לדלות משם על מנת שאני אתעצם, ואת סיעתי, סיעתי שהוא כוח, שהוא נצרך, שהוא חיוני, שיש שם המון אמיתיות, שאסור לטשטש אותן, ויש שם הרבה עוצמות, בין מצד החיובי של הכוחות האחרים, אבל אני, זה לא סותר שאני עיוור, ואני חושב שכל הכוח אצלנו, ואין כוחות, ואין דברים חיוביים שחייבים להעצים. וזה כמעט, לא יכול להגיד לגמרי, זה כמעט לא מפריע לי. אתה שומע את ה... זה הדרך, זה הסגנון, כי היחיד זה לשתמן מילי, יש לו את הדרך שלו. הוא רוצה שש"ס יתעצם, כי הוא מאמין שזה שליחות, וזה באמת שליחות, והוא חושב שבזה הוא יכול להרבות המון כבוד שמיים, והוא רואה הרבה פשרות, והוא מסתכל בעין של אש ביקורתית על הרבה חולשות, וזה יכול להעיר לנו ולחזק אותנו, ולדעת לחזק את הנקודות, ודווקא היופי בהרבה כוחות שנאבקים, ומיני ומיני, וזה משפט הכי חזק, התקלצין אליי, הכוונה הקדוש ברוך הוא, מיני ומיני, מה שיש לו סגנון בוטה, אז זה עשתה, זה כיחד לשתמין מילי, יודעים את החביבות, ישבנו עם הרב דוד יוסף, והוא גם אמר, איש ילך בשם רבותיו, רואים את החביבות, והוא יודע, והוא מכיר ומוכיר את הציבור, הוא אמון עכשיו לחזק אצל המונים את הכוח הזה, אם מסתכלים על כוחות בעין טובה וללמוד אורות התחייה י"ח, והוא אומר את הנקודה הזאת, הדבר מובן שמצב בריא יש צורך בשלושת הכוחות גם יחד. יש כתלמידי הרב קוק, יש משהו מיוחד בציונות הדתית שהיא, איך אמר איזשהו ראש ישיבה, הוא אמר שאומרים שישיבות גבוהות זה 100% תורה, זה מכינות, זה 100% צבא, והסדר זה לא זה ולא זה. הוא אמר לא נכון, זה 70% ישיבה, 70% צבא, זה 140, זה הרבה יותר מ-100%, זה שתי אמיתיות חזקות. יש משהו עצום שהפסקה הזאת, אורות, התחייה, י"ח, שהיא משמשת בסיס לציבור שלם לדעת לאחד, וציבור שלם לדעת, ולכן אני באמת לא חושב שהציבור הזה צריך לצאת עכשיו לכל השסניקים ולנסות לגנוב כמה שיותר כוחות. כן צריכה לצאת
לציבור כל הציבור הרחב והעצום שהצליחו שכן להיב תורה ושיהיו קשורים לתורה, שיהיו קשורים למסר ענק עם כוח מאוחד חזק. עכשיו שהפסוק, מה שכתוב בברכות של פרשת חוקותיי, שאחד מכם, ורצפו מכם 500, ומאה מכם רבבה ירדוף, ונפלו איביכם לפניכם לחרק. שהברכה היא שחמישה יכולים על 100, חמישה יכולים לרדוף, והם יכולים להשיג 100, 1 על 20, ו100, 2000, 100 כפול 20 זה 2000, אבל התורה לא אומרת ככה, אבל התורה אומרת 100 רבבה, 10,000, 10,000 זה פי 100, שואל רשי, וכי כך הוא החשבון, ועונה רשי שאינו דומה מועטים העושים את המלאכה למרובים שעושים את המלאכה, שיש הבדל עצום בין כוח קטן, מפלגה קטנה שהיא לפעמים גם יכולה להיות לא ביצועיסטית בכלל מכל מיני סיבות, גם מהקטנות שלה וגם בגלל הדרך שלה שהיא לא נשמעת, שיכול להיות שהיא אומרת דברים טובים, פשוט לא יודעת להגיד את הדברים והדברים לא נשמעים, או שהשומעים לא מוכנים לשמוע ולא יודעים לשמוע, אז אז קטן לעומת כוח עצום. אני חושב שצריך להלהיב כל חובש בית מדרש, הרעיון שהצליחו לאחד, להתאחד, מכאן הצליחו לקחת את הכי שמאלי והכי ימני, לשים אותם בכוח אחד מתחת לדגל של תורה, דגל של הרבה מתורת הרב קוק. אני רוצה לסיים בכמה נקודות. בנט בעצמו אמר איזשהו משפט, אני שמעתי מהרב גנץ, שיחה אמונית, הרב גנץ זה חמיב של הרב בראלי, אני זוכר שיחה שהוא נתן לנו לפני 20 שנה, הוא דיבר על הציונות הדתית, שהיא לא יכולה להצטמצם ולדבר רק על להיות המשגיח כשרות של המדינה, היא צריכה להתעסק בכל דבר, תאונות דרכים, תאונות דרכים זה צריך להיות הנושא שמעניין את הציונות הדתית התורנית. אז בנט דיבר ראש העיר, הוא אמר, ממש מילה במילה, משפט כזה, הוא אמר, הציונות הדתית צריכה עכשיו להתעסק לא רק בדברים המגזריים שמעניינים אותה דווקא, אלא בכל, ואז אני השלמתי את המשפט, כמו תאונות דרכים, התכוונתי אותה שיחה, אמר בדיוק, זה מה שאני מתכוון, כלומר, לקחת את התורה ולראות איך שהתורה יכולה להעיר על הרבה דברים, ו... זכינו שהכוח שלנו זה במקצת מה שהרב קוק מדבר על האידיאל שהוא כותב פה שהאידיאל הדבר מובן שמצב בריא יש צורך בשלושת הכוחות האלה גם יחד, תמיד צריכים לשאוף לבוא לידי המצב הבריא הזה ששלושת הכוחות הללו יחד יהיו שולטים בנו בכל מלואם וטובם. תודה רבה, ברוך הבא. יש עוד הרבה להאריך, ובעזרת השם נאריך, אבל המשפט הזה שמיני ומיני התקלצי נילה, זה המשפט שהיינו רוצים שתזכרו, ברוכים הבאים לרבי אלי סדן, כשמדברים על כוחות באומה, אז פה יש כוח אדיר שהרים קרנה של תורה ומלכות וקרנה של הציונות הדתית וכוח שהביא לעוצמות חדשות. אנחנו אוהבים מאוד ישיבות הסדר, מאוד, אבל זה לא סוד שמאז שהמכינות התעצמו ובחורים אמרו אנחנו חייבים יותר אמונה ויותר, אז ישיבות הסדר, מה שיש לכם כל כך הרבה שיעורי אמונה, זה כן שינוי שקרה, ודאי לא בהשפעת המכינות, ואולי באיזשהו מקום, כן. בכבוד, אני צוחק, זה ברור שההשפעה גדולה, בכבוד.